שלום לכם צופי ערוץ כנסת. התפשטות נגיף הקורונה משפיעה על הבורסות לא רק ברחבי העולם אלא גם בארץ. אתמול ממש מפולת בשווקים, המדדים המובילים בתל אביב קרסו בכמעט 5%. מניית חברת דלק קרסה אתמול ב-31%. נמצא איתנו כאן הפרשן הכלכלי דודו הולצמן, ואנחנו ביחד ננסה להבין את ההשפעות הכלכליות שתהיינה לווירוס הקורונה על ישראל. דודו, אתמול הפסדנו מיליארדים בבורסה בלי שבעצם שמנו לב. האם יש סיבה אמיתית לדעת או שהגרוע מכל מאחורינו? לא, אני לא חושב קודם כל שהגרוע מכל מאחורינו. אני חושב שאנחנו נמצאים רק בראשיתו של התהליך של התממשות השווקים. קורונה הוא בעצם הטריגר שמה שהניע את הירידות בשווקים לכל אורך העשור האחרון, או יותר נכון 12 שנה האחרונים, כתוצאה מהמשבר של הסאפריים שהתחיל בארצות הברית. הבנקים המרכזיים בכל העולם, כאשר ארצות הברית היא המובילה הראשית, הדפיסו והדפיסו והדפיסו והדפיסו, הזרימו עוד כסף, ובעצם יצרו בועת אשראי גדולה מאוד, שהייתה צריכה לבוא ולהתפוצץ באיזשהו שלב, אז הקורונה היה הטריגר. אנחנו נמצאים רק בראשיתו של התהליך. גם היום אנחנו צפויים ליום קשה מאוד עם ירידות. אני יכול כבר לומר בפה מלא שכרגע החוזים על המדדים בארצות הברית הם 5%, זה אומר שיש ממתן, 5% למטה, זה אומר שיש ממתן תנודה, כלומר יש הפסקת מסחר, כרגע לא מבצעים הוראות לחוזים האלו. אנחנו לא יודעים לאן, זאת אומרת, הכיוון הוא ברור, אנחנו לא יודעים עד כמה השווקים אכן ירדו. לעניין, אצלנו אנחנו כבר רואים ירידות חדות מאוד של מעל 7% במדדים בשלב טרום המסחר. המסחר בעצם נפתח ברגעים אלו. אנחנו נראה כמובן את מניית דלק במוקד, בגלל שמחיר חבית הנפט צונח הלילה ביותר מ-$12, כלומר 30%. מתחילת השנה 30%, כן. מתחילת השנה הרבה יותר מ-30%. אנחנו יכולים לציין שבמהלך של החצי שנה האחרונה, כאשר הנפט היה בשיא מעל $70, אנחנו מוצאים אותו היום ב-$30. כלומר, יש לנו ירידה של מעל 50% במחיר חבית הנפט, יש לזה השלכות רוחביות גדולות מאוד. הנפגעת העיקרית כאן אצלנו בבורסה בתל אביב זו אותה מניית דלק, דלק קבוצה, כמובן עם דלק גייסה הרבה מאוד כסף באגרות חוב להשלמת עסקה שעשתה בים הצפוני, זה פוגע בה. אני חושב שכרגע יש, אין לה בעיה כרגע בטווח הקצר עם התזרים, אבל אם המחיר הזה יישאר ברמות האלו וההכנסות יקטנו, תהיה לדלק בעיה קשה מאוד להחזיר. אנחנו כבר רואים את זה היום. איך זה ישפיע עלינו? איך זה ישפיע על כיסנו? זה ישפיע קודם כל על כל נושא של קופות הגמל, קרנות הפנסיה, קרנות ההשתלמות, שזה דברים, חלק מהם זה דברים נזילים. אנחנו רואים כבר מתחילת שנה ירידת תשואות חדה מאוד. אם התהליך הזה אכן יימשך, אני חושב ארצות הברית עדיין לא אמרה את המילה שלה, אנחנו לא רואים את הפאניקה עדיין שקיימת בארצות הברית, אבל הבומרס, אותו דור שחי כיום מפנסיה, ובעצם מה אומר לעצמו? הכל טוב, אני בשנים האחרונות שמתי את הכסף בשוק ההון, כל שנה הרווחתי כסף, חייתי מצוין, אבל פתאום שהטרנד הזה מתהפך, אנחנו בהחלט נראה... כלומר, נרגיש את זה גם ברור, על הפנסיה שלנו. ברור, נרגיש את זה כלכלית, נרגיש את זה בכל מקום, ואני חושב שהבעיה הכי גדולה אצלנו כאן במדינת ישראל זה בועת האשראי, בועת הנדלן, שכתוצאה מכך שאנחנו ראינו בעשר שנים האחרונות את מחירי הנדלן בזקי ביותר מ-100%, זה בהחלט ישפיע. תראה, אבל בנק ישראל בעצם בהחלטת הריבית האחרונה הותיר את הריבית ללא שינוי, כלומר הם סבורים שהמשבר הכלכלי עוד לא הגיע לסיאו כנראה. לבנק ישראל, את צודקת, בבנק ישראל אין כלים, הריבית עומדת היום על 0.25%. אז בוא נניח שביום יומיים בשבוע הקרוב אנחנו נראה הורדת ריבית לרמה של 0%, אולי אפילו נראה ריבית שלילית, אבל זה לא יפתור את הבעיות שנמצאות היום על הפרק במדינת ישראל, מכיוון שגובה האשראי הוא כבד מאוד, במיוחד לתחום הנדלן. אנחנו נרגיש את זה בשנה, שנתיים, שלוש הקרובות. אנחנו כבר יודעים שבעצם קבוצת דלק, זאת שעומדת בעצם במוקד הירידות, המשבר הזה עכשיו, כתוצאה גם עם ירידת מחיר הנפט, אנחנו יודעים היום שהמערכת הבנקאית כבר פונה אליהם ואומרת להם, אנחנו רוצים חיזוק ביטחונות. לא בטוח. יכול להיות שאנחנו נראה כאן עוד תספורת או פשיטת רגל. אני יכול לומר ולהעריך בזהירות. שרד את המשבר של 2008-2009. את המשבר הזה יהיה קשה מאוד לשרוד. אני מניח ומעריך שבימים הקרובים אנחנו נראה כבר דיונים על נושא של הסדר חוב
בקבוצת דלק. תראה, במשבר הנוכחי, בירידות הנוכחיות, יש בעצם מי שמוכר, אבל יש גם מי שקונה ורואה הזדמנות בכל זאת להיכנס לשוק. מה דעתך, איזה מניות בכל זאת אולי כן כדאי עכשיו לקנות? אני חושב שהפוקוס כרגע, כתוצאה מהקורונה, כתוצאה מהמשבר של זה שהולך ומתפשט, כתוצאה מהווירוס הזה, אני חושב שהפוקוס יהיה כרגע על עולם הרפואה, על חברות שמנסות לפתח בעצם תרופה כנגד אותו וירוס, או by product, הדברים הנלווים לאותו וירוס, שם בעצם מתמקד הפוקוס, כן. כן. עכשיו, באוצר מנסים, הפוליטיקאים באופן כללי מנסים להרגיע אותנו. אומרים שאתמול באוצר זרקו איזושהי הערכה שהנזק הכלכלי כתוצאה ממשבר הקורונה יכול להגיע למיליארד שקל. תראה, זה מאוד גבוה, מיליארד שקל, אבל זה לא משהו שהמשק שלנו לא יוכל לעמוד בו עם התוצר שלו וכולי. השאלה, עד כמה אתה מזדהה עם הערכות האלה? יכול להיות שגם המשק שלנו הוא על סף איזושהי סכנה ועל סף... המשק שלנו קודם כל פגיע, כמו כל משק אחר בעולם. אני חושב שהנתון היחידי שעומד לזכות הממשלה זה יחס חוב תוצר, שאנחנו עומדים סביב רמות של 60%. ביתר הנתונים אנחנו נהיה בבעיה קשה מאוד, מכיוון שאנחנו בעצם רואים את הריבית, את הכלי היחידי שיש לבנק ישראל להתמודד במהלך של משבר, נמצא כמעט בלי תחמושת, אולי עם כדור אחרון, מה שנקרא בקנה, מכיוון שאין לו לאיפה כמעט להוריד את הריבית. ואנחנו ראינו במשך העשור האחרון ריבית אפסית בכל המשקים, והצמיחה הולכת ופוחתת משנה לשנה, כולל המשק הישראלי. ולכן אני חושב שיהיה קשה מאוד למשרד האוצר להתמודד. זה לא משבר שבו אנחנו אומרים, אוקיי, הנזק הוא מיליארד שקל. הנזק הוא אדיר, הוא הרבה יותר. אנחנו אפילו לא מסוגלים להעריך את זה. לאן אנחנו הולכים? זה יתברר בחודשים הקרובים. דודו אולצמן, תודה רבה לך. בבקשה. תודה רבה לכם, צופי ערוץ כנסת. עד כאן, נתראה כאן גם מחר.